שלום לכם וערב טוב. הניסיון האחרון לעסקת חטופים לפני פעולה ברפיח מביא לקרב חריף בתוך הממשלה ולחץ כבד על נתניהו מימין ומשמאל. ראש הממשלה אומר היום, ניכנס לרפיח עם או בלי עסקה. מיד פרטים חדשים על הקשיים שעולים הערב במגעים, מיד גם סקר מנדטים חדש, והאם הציבור תומך בעסקת חטופים. אנחנו נפתח בך, גילי כהן, כתבתנו המדינית, ואת מפרסמת הערב על הדרישות של חמאס שמקשות על התקדמות העסקה. נכון, מיכל, חמאס למעשה סבור שישראל תיכנס לרפיח גם אם תהיה עסקת חטופים, במידה רבה מאמצת מה שראש הממשלה נתניהו אומר בעצמו, ולכן בשיחות שהוא מקיים עם המתווכים בימים האחרונים הוא מעלה כמה דרישות. לא רק ערבויות מהמתווכים שישראל תעצור את המלחמה לתקופה ממושכת, אלא גם מסרב לשחרר את מספר החטופים שמוגדרים כשחרור הומניטרי בפעימות קבועות, כפי שדובר עליו עד עתה. למעשה הוא רוצה לשמור בחזקתו את חלק מאותם חטופים שמוגדרים כשחרור הומניטרי, מתוך מחשבה שזה יפעיל מנוף לחץ על ישראל, להשלים את התחייבותה, אם תרצי, להגיע לשלב השני המשמעותי יותר של עסקת החטופים. במקביל, יש מחלוקת בין הצדדים בנוגע לשאלה כמה בכלל חטופים משוחררו באותו שלב ראשון. ישראל סבורה שמדובר בלפחות 33 אנשים, ביניהם נשים, גם חיילות, קשישים, חולים וכן פגועי נפש. חמאס מציין מספרים נמוכים הרבה יותר. הוא טוען בדיווחים ערביים שהוא יכול לשחרר רק 18 חטופים, ועל פי מקורות שמעורים בשיח בין הצדדים בעת הזו, המשמעות היא שחמאס רוצה לסכם כמעט את כל העסקה בבת אחת, וזה במידה רבה אומר סינדול של ישראל, ואולי מסביר גם את המורכבות הפוליטית שאנחנו שומעים עליה הערב ובימים האחרונים בכלל, כי המשמעות של זה שישראל נדרשת לאשר את כמעט הפסקת המלחמה כבר בשלב הזה, ואולי בראייה ארוכת טווח, כי עצירת המלחמה גם תביא לשיפור או להתקרבות של הנורמליזציה עם סעודיה. כן, אופק מדיני. תודה, גילי. בהמשך לדברים שלך ולקשיים שאנחנו רואים, אנחנו לפרסום ראשון שלך, סולימאן מסעודה, לגבי אינדיקציות ראשונות לתשובת חמאס שמגיעות היום לישראל ממצרים. נכון, זה קורה היום, אמנם לא תשובה סופית ורשמית שחמאס מעביר לישראל, אבל כן מועברות היום אינדיקציות ראשוניות דרך המצרים לישראל, והאינדיקציות האלה, מיכל, אנחנו מפרסמים הערב, הן שליליות לגבי אותה הצעה שהוגשו להם. כך מאשרים לנו היום שני מקורות המעורים במשא ומתן. לפי אותם מקורות, האינדיקציות השליליות של חמאס קשורות דווקא במה שדיברה עליו גילי כרגע, וזה עניין הפסקת המלחמה. חמאס דורש ואומר למצרים שהעבירו את המסר לישראל, אין מספיק ערבויות לסיים את המלחמה, ולכן הם מעבירים את האינדיקציות השליליות האלה. מה זה אומר כרגע, מיכל? אז בישראל אומרים לנו, זה לא אומר שלא תהיה עסקה, זה פשוט אומר שהתשובה הרשמית תהיה ככל הנראה מאוד מאתגרת מבחינת הדרג המדיני, ולכן הדרג המדיני צריך להתכנס ולקבל החלטה, האם הוא מגמיש עוד את העמדות שלו, כלומר את העמדות של ישראל, שממילא התגמשו בחודשים האחרונים, במיוחד גם בהצעה האחרונה. בשורה התחתונה, אינדיקציות שמחכים להם מחמאס מגיעות היום, הן אינדיקציות שליליות, והתשובה הסופית תגיע בהמשך. תודה רבה, סולימאן. ועכשיו אנחנו אליך, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, ואתה מפרסם, מיכאל, פרטים חדשים על הקרע בממשלה והלחצים בקואליציה מכל כיוון על נתניהו. נכון מאוד, מיכל, למרות שאנחנו לא נמצאים בשלב הזה בכלל, אין עדיין עסקה של ממש על הפרק, ולמרות זאת, בקבינט, בממשלה, המתח כבר עכשיו מגיע ממש לשיא. במהלך היממה האחרונה, איומים גם של סמוטריץ', גם של בן גביר, וגם בשעות האחרונות ממש של חבר קבינט המלחמה, השר גדי איזנקוט, ואנחנו מדווחים הערב על הקו האדום למעשה של גנץ ואיזנקוט שקשור למגעים הללו ולעסקה החדשה, והם סבורים שנתניהו יקבל בהשראת אותו לחץ פוליטי מימין החלטה לפרוץ לרפיח לפני שהמגעים לעסקה הנוכחית ימוצו. זאת יכולה להיות עילה לפירוק הממשלה, יחד עם דברים נוספים שאותם הם מגדירים כעניינים של קבלת החלטות שלא משיקולים לאומיים. בן גביר וסמוטריץ' אומרים לנתניהו, אנחנו רוצים כניסה לרפיח עכשיו, אבל בקבינט המלחמה, בשלב הזה יש תמימות דעים שצריך לחכות עם הכניסה לרפיח כדי לשמוע מה חמאס אומר על ההצעה. הבוקר דיווחנו על כך שנתניהו דחה כבר פעמיים את הכניסה לרפיח, וכנראה, מיכל, שהיד עוד נטויה.
מיכאל, תודה.